אם אנחנו מה מסכת בבא מציע, דף ק"א, זה הדף לשבת, אנחנו נתחיל מחזרה לחלק השני של המשנה, בדף הקודם. שטף נהר זיתה ונתנם לתוך שדה חברו. אז הנהר לוקח את הזיתים שלי, את זית קטנצ'יק כזה, הוא לא יודע עד כמה קטן זה היה, מעיף את זה לשדה שלך, וזה נשטר בעצם איכשהו בשדה שלך. כן, אולי לא הכי מציאותי, אבל כך מספרת המשנה. אם קורה כזה דבר, זה אומר זיתה גידלו, וזה אומר זית ארצי גידלה. אני טוענת שזה העץ שלי שצמח אצלך והוציא זיתים. ואת אומרת, מה פתאום? זה הקרקע שלי שעזר לעץ לצמח. אז יחלוקו, אנחנו מחלקים את זה חצי חצי. אז הגמרא מתחילה בתחילת הדף שלנו, בדף ק"א, עם אמירה של אולה, אולה אחד מהנחותי שהביא תורת ארץ ישראל לבבל, בנוסף לכל מיני דברים אחרים. אז בסוגיה שלנו הוא יעביר דברי ריש לקיש. בהמשך אנחנו נראה גרסה אחרת של דברי ריש לקיש, כי יש קצת בעיה, משהו לא בדיוק מובן, בדברי אולה. אז אמר אולה מה ריש לקיש? לא שאלו אלא, המשנה רק מדברת במקרה שנעקרו בגושיהם, ולאחר שלוש. נעקר בגוש, זאת אומרת, עם גוש אדמה, זה לא רק נעקר עץ עם השורשים, גם היה אדמה מסביב, ומה זה משנה, רש"י אומר, בשורה שלישית באמצע הדיבור המתחיל שנעקרו בגושיהם, ופטורים מן העורלה, כדצנן אילן שנעקר ועשה לאמו, אם יכול לחיות, פטור ואם לאו חייו. בגלל שזה יכול לחיות בעצמו, okay, באיך שזה נעקר עם הגוש אדמה, הרי זה כבר פטור מעורלה. זאת אומרת, כשזה נצמח, זה נשתל מחדש בשדה אחר, לא מתחילים את הספירה בדיני עורלה. אלא זה פטור. זו נקודה ראשונה. למה זה חשוב? נראה. כי בעצם אין באמת בעיה של עורלה בשדה החדש, אבל רק חוקים ביני לבינך, בעל הקרקע, עם בעל, כאילו בעל, סליחה, בעל העץ שזה אני, עם בעל הקרקע שזה שלך, רק חוקים לאחר שלוש. עוד דקה נבין את זה, אבל בתוך שלוש הכל שבא לזיתים. אבל בתוך שלושת השנים הראשונות. אז זה שלי. למה זה שלי? הכל, בא, מי שהיה עץ שלו מקודם, או שלה, זה אמר לי, היא עד נתת בתוך שלוש מיה ואחת. הם בעצם מספרים תוך הטיעון שלי, מה יכול להיות הטיעון שלך. את טוענת, יש לי עכשיו עץ, שעבר בטעות אצלי, את אומרת. ובעצם את אומרת, חבל שיש עץ כאן, כי זה עץ שלי, ששתול אצלך. וזה עכשיו תופס מקום. איפה שיש לך עץ, אני לא יכולה לשתול עץ חדש. אז לכן מגיע לך הפירות, כי אני מונעת ממך מלשתול עץ אחר. אז אני טוענת, אם רצית לשתול עץ אחר, בכל אופן אני צריכה לחכות שלוש שנים. אז שלושת השנים הראשונות, אני לא מונע ממך כלום, כי לא יכול לאכול מהעץ החדש בכל אופן. העץ הפוטנציאלי שהיית יכולה לשתול. ולכן, בשלושת השנים הראשונות, אני מקבלת כל הפירות. אחרי זה אנחנו חוקים חצי חצי. אבל יש בעיה עם זה. ולמלא, את יכולה לטעון, היא עננתי, לאחר שלוש, הבחין עלי כולי. אבל רגע, מישל הטוענת, את מונעת ממני מלשתול עץ. ונכון שאני לא יכולה לאכול לשלושת השנים הראשונות, אבל לאחר מכן הייתי יכולה לאכול את כל הפירות. עכשיו, מהשנה השלישית אני צריכה לחלק הכל חצי חצי, אז את מונעת ממני בעתיד, ולכן בינתיים תני לי חצי בכל אופן. ולכן זה לא בדיוק הגיוני שבסיבה הזאת אני יכולה לקבל את כל הפירות לשלושת השנים הראשונות. אז עכשיו, כן, אז זה מה שאומרים שוב, אי אנה נתה, את יכולה להגיד, אילו הייתי נותן, לאחר שלוש הייתי אוכלת את הכל, ולכן השתקה אחרת פלגה בעדיי. בינתיים אם כן, בגלל שמישל, את אוכלת את הכל, את אומרת לי, אז הרי, לפחות עכשיו, תני לי חצי, כי בהמשך אני באמת אפסיד. אלא, כי את הרבין אמר ריש לקיש, ולכן רבין בא עם מסורת אחרת בדברי ריש לקיש, לא שנו, אלא שנעקה בגושיהן ובתוך שלוש. דווקא יחלוקו זה בשלושת השנים הראשונות. בגלל הסיבה שאמרנו, כי את כבר מפסידה בשלושת השנים הראשונות, נכון? שבכל אופן, אם היית שותלת משהו, היית צריכה לחכות, אבל בגלל שבהמשך יהיה לך הפסד, אז בעצם עכשיו כבר יחלוקו, אבל לאחר שלוש דברי הכל לבעל הקרקע. אבל יוצא הפוך על הפוך כאן. לאחר השלוש שנים, את כבר יכולה לקבל הכל. דאמר לי, כי את יכולה להגיד, היא עננתה לאחר שלוש, מי אבא אחיר נלא, מי לא אבא אחיר נלא כולה. לאחר שלוש כבר את יכולה לקבל הכל.
והדין של יחלוקו, שזה בעצם עכשיו שונה ממה שחשבנו. היחלוקו זה לא מה שאמרנו לפני דקה, שאת יכולה לטעון, אבל אני אפסי בהמשך, לכן אני מקבלת חלק עכשיו. היחלוקו זה בגלל שבשלושת השנים הראשונות באמת אין דין עורלה, ובגלל שאין דין עורלה, ובגלל שגם קיבל יניקה מהקרקע וגם מהעץ, אנחנו חוקים חצי חצי. ורק בשלושת השנים הראשונות, אבל, כי אז לא היית יכולה לשתול משהו ולקבל הכל. ברגע שהיית יכולה בעיקרון, בפוטנציאל, לשתול עץ, ובעוד שלוש שנים לאכול את הפירות, הרי מהרגע הזה את מקבלת את הכל באופן מלא, את רק צריכה לפצות אותי על, על המחיר בעצם ההוצאות של העץ עצמו. כאילו כמה היה עולה לך ללכת לחנות ולקנות שתיל כזה כדי לשתול את זה אצלך. אבל לא מגיע לי פירות בכלל לאחר שלוש שנים. אז אני רק מקבלת בשלוש השנים הראשונות, כי אז אני לא מפסידה אותך ב-100%. כאילו לא מפסידה אותך בכלל בעצם, אבל שוב, חצי חצי, כי הקרקע וגם העץ תרמו לצמיחה ולפירות. אבל גם זה יש קושי, גם על זה. ולמה לה, היא עד נתת, בתוך שלוש לא אבא אחר. השקה אחר פגיע בעדיין, אבל רגע, אני גם יכולה לטעון, לא מבינה, למה אני צריכה לחלק את החצי חצי איתך? הרי, בתוך שלוש, לא היית יכולה לאכול כלום, ולכן אני לא מפסידה אותך בכלל, עכשיו אני מרוויחה. אז שוב, משום דאמר לה, היא ענה נתה, הווה קטינה, וזרענה תותחיו, תחותיו, סילקה וירק. את יכולה לטעון, לא, את באמת גורמת לי יפסה בהמשך. למה את גורמת לי יפסה בהמשך? את אומרת לי. כי אם אני לא הייתי, אם העת זית שלי לא הייתה מגיעה אליי, לא היה מגיעה אלייך, אז מה היה קורה? לא היית בוחרת לשתול עת זית. עת זית, את צריכה לחכות שלוש שנים עד שיצמחו דברים. מה היית יכולה לעשות? כי עת זית מונעת ממך לשתול עוד ירקות שם. אבל אם היית בוחרת בעץ עם פחות עלים ופחות צל, את היית יכולה גם פירות, גם עץ פרי שהיית יכולה, היית צריכה לחכות לשלוש שנים. אבל גם היית יכולה לשתול ירקות וסילקה, שזה סלק, שזה בעצם ה, איך אומרים, טרד, כן, סוויס צ'ארד, טרד מנגולי או משהו, שבעצם היית יכולה לשתול דברים שהיו צומחים, ולכן אני כן גורם על החפסד, ולכן את זוכה גם לחצי. תנה, עכשיו נראה ברייתא בנושא, אמר חלה זיתי אני נוטל, אין שומעים לו. אם אני באה וטוענת, אני לוקחת את הזיתים שלי, אז אין שומעים לו, מי טיימה? אמר רבי יוחנן משום יישוב ארץ ישראל. בא רבי יוחנן עכשיו וטוען, שאסור לי להוציא את העץ זית הזה מהקרקע שלך, אם שטף נהר את העץ זית וזה נשתל אצלך, אסור לי להוציא את זה מהקרקע, משום הדין של יישוב ארץ ישראל. ואמר רבי ירמיה, שימו לב גם רבי יוחנן מארץ ישראל, והוא מדבר על המצווה של ליישב את הארץ, ואסור לעקור עצים. ולכן, אפילו שזה היה פעם אצלי, עכשיו עבר אצלך, אי אפשר לעקור את זה. ואמר רבי ירמיה, כגון דת צריך רבה. זה דין מפתיע קצת, הוא אומר, ובלי מישהו חשוב כמו רבי יוחנן, לא הייתי מאמין, או לא הייתי מקבל את זה. אבל זה שרבי יוחנן אמר זה כנראה חשוב. בעקבות האמירה של רבי ירמיה אנחנו נראה עכשיו עוד מקור, ששם יש גם עוד דבר שרבי יוחנן אומר, ועם אותה תגובה של רבי ירמיה, ולכן אנחנו עוברים נושא. תנא נתן, רבי יהודה אומר, המקבל שדה אבותיו מן הנוכרי, כאן מקבל הכוונה לקבלנות אריסות. מי שעובד בשדה אבותיו, נצטרך להסביר מה זה שדה אבותיו, נראה שני פירושים. מי שמקבל שדה אבותיו, מקבל על עצמו להיות אריס בשדה של האבות שלו מן הנוכרי, אבל הנוכרי גר שם. אז מה הוא צריך לעשות? עכשיו כרגע אנחנו מבינים ששדה אבותיו זה לא שדה שבאמת היה שייך לאבותיו, אלא לאבות אבותיו, זאת אומרת זה היה בארץ ישראל, אבל בארץ ישראל אבל בבעלות נוכרי. מעשיר ונותן לו. עכשיו האריס עובד על אחוזים, מקבל אחוז מסוים של הפירות וירקות ששם בשדה. עכשיו, מה צריך לעשות? כשהאריס מקבל את האחוזים, הוא נותן מעשרות על זה. אבל כתוב כאן שלא רק נותן מעשרות על החלק שלו, אבל למרות שבעל הבית הוא נוכרי, צריך לחשב את המעשר לפני שהוא, כאילו מה האריס עושה? אריס, בוא נגיד שהוא עובד ל-30%.
לוקח 30% בשבילו, נותן 70% לבעל השדה. לפני שנותן את ה-70% לבעל השדה, הוא צריך לנקות את המס, כאילו לקחת את המסכות על הכל, על ה-100%. זה מוזר, כי באמת הוא לא הבעלים, אז נצטרך להבין את ההלכה הזאת. סברו, אם חשבו בהתחלה, זה הכוונה מעשר ונותן לו, כן? זה נשמע כמו המיסים, כן? שאנחנו נותנים מיסים היום. שאלה, האם לוקחים את המיסים על הסכום המלא, האם ננקים דברים לפני שנותנים אותם, כן? זה בדיוק מה שמדובר כאן. סברו, זה לא בדיוק, זה קצת שונה, אבל הרעיון הוא דומה. מתי מורידים את המיסים? מתי מורידים את, כן? כשזה רק האחוז של הרווח שלו, או האם זה על הכל, לפני שהוא מחלק את זה בינו לבין הנוכרים. אז סברו, הם חשבו, מה שדה אבותיו? כפי שאמרתי, ארץ ישראל. ומה קראו לשדה אבותיו? שדה אברהם ביצחק ויעקב, כפי שאמרתי, האבות של האבות. וכסבר, וכדי להסביר את זה ככה, צריך להיות בהנחה שאין קניין לנוכרי בארץ ישראל להפקיע מיד מעשר. זאת אומרת, כל קרקע בארץ ישראל בבעלות נוכרי, עדיין יש בזה קדושת הארץ, עדיין צריך מעשר. וצריך להניח עוד דבר. מקבל כחוכר דמי. עכשיו, עד עכשיו הבנו למה יש מעשר בכלל, אבל למה האריס צריך, כאילו זה קצת מוזר, אם כל השדה שייך לנוכרי, והאריס רק לוקח 30% לעצמו, נכון שהוא מחלק את זה ונותן את ה-70% לנוכרי, אבל בשביל מה הוא צריך להוסיף את המעשר, להוריד את המעשר על החלק של הנוכרי? זה לא באמת עבר לבעלות האריס היהודי. אז אומרים שכנראה דנים בו כמו חוכר. מה זה חוכר? זה מישהו שווה בקרקע של מישהו אחר. אבל כל היבול הולך בחוכר, ואז החוכר משלם מחיר מסוים. יש לו מחיר, זה לא אחוזים ממה שצומח. זה לא משנה כמה צומח בשדה. יש סכום קבוע. אם החוכר מחליט לא לשתול שום דבר, ואין משהו בשדה, הוא עדיין צריך לשלם את בוא נגיד 30 סאה או מה שזה יהיה, או 100 סאה או מה שזה יהיה, לבעל הבית. אם כן, באמת כל היבול שייך לחוכר, ולכן הוא צריך לעשר על הכל. ואומרים עכשיו שהאריס דנים בו כמו חוכר. מה חוכר בין אבא בין לא אבא בא איסורי ומתנה? בגלל שצריך לתת לו בכל אופן, בין אם הוא שתל, בין אם הוא לא שתל, בין אם הוא אבא, בין אם לא אבא, יש סכום מסוים שצריך שלהם לבעל הבית, דחי פורע חובתו דמי, ולכן כשהוא פורע לנוכרי, זה פשוט חוב שמוטל עליו. אבל כל היבול בעצם שוב עובר קודם לידי החוכר, ומשם הוא משלם, ומשם גם הוא צריך לעשר על הכל, אם כן, כי הכל שייך לו, זה רק שיש לו חוב כלפי בעל השדה. אז אם כן, אף מקבל נמי כי פורע חובתו דמי. כשהוא משלם, זה כאילו פורע חובתו דמי, זה כמו, זה כאילו כשהוא נותן את ה-70% ששייך לבעל השדה, זה כאילו פורע חוב כמו החוכר, ולכן מעשר ונותן לו. אמר לי רב כאן לרב פאפי, ואמר אלה לרב סביד, רגע, משהו לא מסתדר כאן. אלא, אז או רב כאן אמר לרב פאפי, או אמר את זה לרב סביד. אלא הדתניה, רב יהודה אומר, אבל רגע, רב יהודה אומר, המקבל שדה אבותיו, okay, שנניח זה אותו דבר, ממציק נוכרי, אם הוא קיבל באריסות את השדה של האבא שלו, שבא לידו, כאילו, אריס בשביל מציק נוכרי. מה זה אומר? נוכרי שגזל את השדה מהאבא. מה עשיר ונותן לו? אז שוב, הוא צריך לקחת את כל המעשרות, ורק אז לתת לנוכרי את החלק. מה עירי המציק? עכשיו, לפי מה שלמדנו, זה לא משנה אם זה מציק נוכרי, או מי שקנה את זה, כן, בצורה מותרת. אז אפילו אין מציק נמי. לפי מה שלמדנו, אפילו אם הנוכרי לא מציק, אלא קנה את זה מהאביב, אז, כן, קנה את זה, סליחה, לא, אפילו קנה, כן, מתישהו מיהודי, גם מעשר ונותן לו, לפי מה שלמדנו. אלא, לכן, צריך להסביר את זה בצורה אחרת. צריך להסביר שזה לא כמו שהבנו בכלל. יש קניין לנוכרי בארץ ישראל להפקיע מיד מעשר, באמת, נוכרי שקנה שדה, אין חיוב מעשרות. אוקיי? הוא מקבל לאו כחוכר דמי, ומי שאריס לא דנים אותו כמו חוכר. אז מה שדה אבותיו? אז מה הכוונה כאן? שדה אבותיו ממש. אוקיי? אז עכשיו, אם אנחנו מסבירים, כן, יכול להיות במציק הנוכרי הזה, חשבנו בהתחלה, אולי, האמת לא הסברתי את זה, אבל זה כאילו שדה של יהודי שנתפס על ידי נוכרי, לא משנה אם זה אבא שלו או לא. אבל עכשיו אנחנו מסבירים מה זה שדה אבותיו. שדה ממש של האבא.
ומה קרה? ומישהו גנב את זה ממנו, ולדידיהו דקנסו הרבנן. כאן יוצא משהו קצת מוזר, אבל הגמרא תסביר את זה עכשיו. אם אני עובדת כאריס בשדה שפעם היה שייך לאבא, ומישהו גנב את זה, הוא תפס את זה בכוח מהאבא שלי. Okay, וכאן, ככה אנחנו נסביר את המשנה שציטטנו מקודם. זה משנה דרך אגב במסכת מאי, ששוב, רבי יהודה אומר, מקבל שדה אבותם מן הנוכרים מעשר ונותן לו, שמדובר בדיוק כמו בברייתא שקראנו עכשיו, שזה מה שרבי יהודה אמר, מקבל שדה אבותיו ממציק נוכרים מעשר ונותן לו. שני המקרים הם במציק נוכרי. ומה? כנסו אותי, אריס רגיל לא כמו חוכר. אריס רגיל מעשה רק את החלק שלו. אבל במקרה שזה היה פעם שדה של האבא שלי, כנסו אותי. למה? דעיידי דחביבי עלי תפי ואזיל מקבלה. אני אעבור על זה בכל אופן, כי זה שדה של האבא שלי, יש לי קשר בשדה הזה. אז אין לי בעיה אם חכמים יחייבו אותי יותר מעשרות. ולכן, כנסו חכמים. ונראה עוד בדיוק דקה מה זה לא פייר, למה כנסו אבל עוד דקה. אבל אם יש תאמה לא. אבל אנשים אחרים לא היו מוכנים לזה, אמרו, לא שווה לי, אני לא אעבור על שדה כזה. עכשיו, למה רצו שאני אעבור על השדה, ולמה קנסו אותי? לדידי, מה הייתה מה קנסו הרבנן? אמר, רבי יוחנן, כדי שתהי ברה בידו. הם רוצים, לא רוצים שהשדות של היהודים, שתפסו אותם הנוכרים, יישארו בידי הנוכרים, ולכן זה מוטיבציה בשבילי, כדי, הם קנסים אותי, כדי לזרז אותי לקנות את זה בחזרה, שזה יהיה ברשותי, כאילו, שוב, או לקנות, לתת לו כסף, או להביא את זה לבית דין, ולהוכיח שזה שלי, ולקבל את הקרקע בחזרה שיהיה בבעלות יהודי. ולכן אומרים לי שאני חייבת בעצם לקחת את המעשרות על הכל, כדי שיהיה לי מוטיבציה ללכת לסדר את העניינים. ואמר רבי ירמיה, כגון דת צריך הרבה. הדין הזה של רבי יוחנן, שזה כדי שתהיה ברה בידו, ושקונסים אותי בעניין הזה, זה אם לא היה אומר מישהו גדול כמו רבי יוחנן, לא הייתי מאמין. איתמה, היורד לתוך שדה חברו, הוא נטעה שלא ברשות. עכשיו חוזרים למקרה שבעצם יש משהו שלי בתוך שלך, כמו הזיתים, אבל קצת שונה. אני יורדת לתוך השדה שלך, ונוטעת בלי לבקש רשות ממך. זה קצת דומה, אחד זה הנהר עשה את זה, אחד זה אני עשיתי. אמר רב, שמין לו וידו על התחתונה. עכשיו, מה אם, מדובר כאן שזה נשאר אצלך, ומעריכים כמה זה שווה, וידו על התחתונה. בעצם הכוונה כאן, כן, ידו על התחתונה, אם השבר אינו על השבר, נכון. בעצם, כן, אני רק רוצה לזכר, יש מקרה שרוצים לגרש ויש מקרה שלא. כן, אז כאן כנראה מדובר שאת רוצה להישאר עם, עם העץ, אני רק רוצה לבדוק את זה, שאני לא מבלבלת. בעצם את נשארת, את רוצה להשאיר את זה. אני עבדתי בשדה שלך שתרתי דברים. אז מה אני מקבלת מזה? אז אני בעצם או מקבלת את השבח, או את ההוצאות, מה שהכי נמוך. כי אני עשיתי את זה שלא ברשות. אז אני מפסידה בעצם. אז אם זה השפיח פחות ממה שהוצאתי, אני מקבלת רק את השבח, אם הוצאתי יותר. פחות, אבל השפיח הרבה, זה לא משנה, אני מקבלת רק את ההוצאות. זה דברי רב. שמול אמר, שמואל אמר, עומדים כמה אדם רוצה ליתן בשדה זו לנוטעה. בעצם רואים מה המחיר השוק, כאילו אני מקבלת שכר על עבודה כפי המחיר בשוק. כמה אנשים מוכנים כדי להעביר את השדה למישהו אחר, כאילו כמה מוכנים לשלם למישהו לעשות, לא משנה הוצאות, לא משנה שבח, יש מחיר, מוכרים לפי המחיר. ולפי שמואל בעצם ידוע על עליונה, okay? אני מקבלת אולי יותר גם. אמר רב פאפה ולא כפי, כמה שדה העשויה ליתה? וכמה שדה שאין עשויה ליטה? אם זה שדה שרגילים ליטה בו, והייתי מביאה מישהו להביא, כן, להביא נטיות, אז את צריכה לשלם לי, כפי שעשיתי. זה רב. שמואל זה בשדה שאין עשויה ליטה. ואז בעצם בגלל שלא היית אמורה ליטה, סליחה, לא, אמרתי את זה הפוך. אני פשוט בבלתי בשמות. שמואל שאומר, אני חושבת שבבלתי, לא יודעת. שמואל שאומר, אני מקבלת את המשכורת, זה בדיוק מה שאמרתי, שזה בשדה שרגילים ליטה שם. ובשדה שאין עשויה ליטה, אז הולכים לפי ההוצאות או השבח, כן, לפי הכי נמוך. כי לא התכוונתי, זה לא היה מיועד לגדל, והמפרשים אומרים, כאילו, לא היה מיועד לילנות, אלא לירקות או משהו.
אז עכשיו אומרים, והרב, הדירב, לאו בפירוש, יתמר, אלא מכלל יתמר. זה שרב אמר את זה, וגם הכוונה כאן שיש הבחנה בין שדה עשויה ריתה ושדה שלא עשויה ריתה, זה לא שהוא אמר את זה מפורש, אבל למדנו מתוך מעשה. מה המעשה? יתמר, דהו, מכלל יתמר, דהו דעת על הקמי דרב. מישהו הגיע לפני רב, אמר לי, זיר שום, כאילו מישהו שתר בתוך השדה שלו, אז אמר לי, זיר שום לי, תעשה את הערכה, הוא לא בדיוק הסביר איזה הערכה. אמר לי, לא בעינה. הוא אמר, אבל אני לא צריך את זה, לא ביקשתי את זה. אמר לי, אם אתה לא רצית את זה, אז זיר שום לי וידו על התחתונה. אז בעצם, תעשה לפי הוצאות או שבע, כי זה שדה שלו עשויה ליטה. אמר לי, לא בעינה. אבל הוא אמר, לא, אני לא רוצה, אבל לא רוצה את, כאילו, אני לא רוצה, כן, לפי זה לא בעינה, אז הוא אומר, רק שנייה, כן. לפי ההתחלה הוא אמר לו, הנה אני לא רוצה, כן, ואז הוא אומר, אני לא רוצה את העצים בכלל, נכון. אני רוצה שהוא בעצם יעקור את כל זה, אוקיי? אז הוא אומר, אני לא רוצה לתת לו שום כסף, כי בסופו של דבר אני לא רוצה את זה בתוך השדה שלי. אז לא יודע מה רב לעשות, לסוף חזיה, אוקיי? אז בעצם רב היה קצת תקוע, כי אם באמת הוא לא רצה שום דבר, אז מה ניתן לעשות? אבל לסוף חזי, כאילו יש שדה שלא ניתן לי, שלא עשויה ליטה, אבל בסופו של דבר הוא ייהנה מזה. אבל הבן אדם הזה אומר, אני לא רוצה להנות מזה בכלל. לסוף חזי דגדרה וקמנטר לה. בסוף אבל הוא ראה, כאילו הוא לא ידע לענות, הוא שתק. אבל בהמשך הוא ראה שהבן אדם שם גדר, ושמר על הפירות, כאילו על העץ הזה. אז הוא הבין שבעצם הוא כן רצה. אמר לי, גלית הדעת איך תניחה לך, ולכן זיר שום לב ידוע לעליונה. עכשיו גילית דעתך שאתה רוצה בזה, אם אתה רוצה בזה, אז צריך באמת לשלם לו את המשכורת, כפי ששמואל אמר. וכפי שאמרנו, שגם רב הסכים שברגע שזה עשויה ליטה, אז כן חייבים לשלם. איתמר. עוד עניין. היורד לתוך חורבתו של חברו ובנאה שלו ברשותו. אני ירדתי לאיזשהו שטח שהיה לך, וחורבה, לא, אין שום דבר בנוי שם, ופניתי בית. עכשיו, את זורקת, כאילו, אז אני רוצה לפרק את הבית. אמר לו, עצי ואבניי אני נוטה. רב נחמן אמר, שומעים לו, בעצם מאפשרים לי, אני לקחתי, אני מניתי משהו, אני יכולה לקחת את שלי ולא הוציא את זה מהשטח שלה. רב ששת אמר, אין שומעים לו. לא מקשיבים לי, בעצם זאת אומרת, אם את רוצה שהבית יישאר שם, אני בניתי בית בשטח שלה. אין מה לעשות, אני לא יכולה לקחת את העצים והבנים, את צריכה לפצות אותי על ההוצאות שלי או משהו, אבל לא שומעים לי לקבל בחזרה את הדברים. עכשיו אומרים, מייטי ברגע, יש קושי. רשב"ג אומר, בית שמאי אומרים שומעים לו, בית הלל אומרים אין שומעים לו. למה רב נחמן אמר כבית שמאי? לפי זה יוצא שיש מחלוקת בית שמאי בנושא. איך רב נחמן פוסק כבית שמאי? אף אחד לא פוסק כבית שמאי. הוא דאמר כי איתנה דתניא אומרים לו לא. יש מחלוקת מה בדיוק אמר בית שמאי ובית הלל. ובזה אנחנו יכולים להסביר שרב נחמן הסביר את זה בצורה אחרת ממה שראים. דתניא שומעים לו דברי רבי שמעון בן אלעזר. לפי רבי שמעון בן אלעזר אומרים שומעים לו, כולם מסכימים לזה. רבי שמעון גמליאל אומר, בית שמאי אומרים שומעים לו, בית הלל אומרים אין שומעים לו. ואז לפי רבי שמעון בן אלעזר, שיטת רב נחמן תואם לדעה הרווחת. רק לפי רבי שמעון גמליאל זה מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מה יהיה הלאה? אז מה ההלכה? אבל שומעים או לא שומעים לו? אמר רבי יעקב, אמר רבי יוחנן, בבית שומעים לו, בשדה אין שומעים לו. בבית אפשר מישהו יכול בעצם לקבל את החלקים שלו בחזרה, בשדה לא. מה הסיבה? מחזיר אותנו לתחילת השיעור, עכשיו אנחנו גם בעמוד ב'. בשדה מיתימה משום יישוב ארץ ישראל. Okay? ברגע שאנחנו, אם מדברים על בית, אז אפשר להשמיד בית, זה לא בעיה. אבל אם מדובר שמישהו שתל שדה, זה אסור להוריד כן את העצים וכאלה, אסור להוריד את העצים, אם שתלתי עצים בשדה שלך, אי אפשר משום יישוב ארץ ישראל. איקד אמרה, משום ככה שדערה. יש אחרים שאומרים, אם זה בשדה, זה סיבה אחרת, לא יישוב ארץ ישראל, אלא בגלל שזה הכחיש את הקרקע. הקרקע כבר חלשה, אם אני כן, משותלת דברים ואז מוציאה, הרי גרמתי, כן, מה ששתלתי כבר ינק מהקרקע והכחיש את הקרקע. מה ביניי ומה ההבדל ביניהם, באיזה מקרה יהיה הבדל? איקד ביניי הוא חוץ לארץ, זה די ברור, אם זה חוץ לארץ זה עדיין חלשת הקרקע. אם זה, אבל אין משום טעם יישוב ארץ ישראל. ואז הדין יהיה בדיוק כמו בית שאפשר להוציא את הכל. משנה חדשה, מזכיר בית לחברו בימות הגשמים. כאן אנחנו מדברים, כי צריכים להבין זה לא כמו בימים שלנו,
אלא למרות שיש דברים שדי דומים שזה מעניין, אנחנו נלמד שרוב אנשים הזכירו בתים בחודשי הקיץ ולא בחודשי החורף, שזה גם אצלנו זה ככה, הכי קל למצוא דירה בזמן הקיץ. אבל מה שלא דומה, שאנשים בדרך כלל, לפחות אנחנו מדברים כאן במקרה שמישהו הזכיר בית באופן סתמי, כאילו לא הזכיר, אני סוחרת את זה לשנה, או אני מזכירה את זה לשנה, ואם כן, סתם שכירות זה 30 יום. והבסיס זה אנחנו לומדים את המשנה. המזכיר בית לחברו בימות הגשמים, אינו יכול להוציאו מן אחד בעד הפסח. למרות שרק דיברנו על באופן סתם, בהסכם, ובעצם בכל 30 יום, לכאורה, נגמר העניין, ואת יכולה לזרוק אותי, אבל בגלל שקשה לי למצוא בית, בתוך 30 יום, במשך חודשי ימות הגשמים, כי אין הרבה דירות מבטים להשכרה, אז אני נשארת בין חג לפסח. בימות החמה, 30 יום. כל 30 יום את יכולה להגיד, נגמר העניין. אחר כך נבין בדיוק מה זה ה-30 יום וממתי וזה. ובקרחים, אבל בעיר גדול, אחד ימות החמה ואחד ימות הגשמים, 12 חודש. כי שם יש המון אנשים, ובגלל זה קשה יותר למצוא מקום לגור. ובחנויות, אחד עירות ואחד פרחים, 12 חודש. שם אנחנו נומד שזה עניין אחר, כי אנשים קונים בהקפה, ואם את תזרקי אותי ולתת לי הודעה מוקדמת, הרי יהיו לי כל מיני אנשים, אני אעזוב את המקום, ואף אחד לא יחזיר לי את הכסף, שקנו כל מיני דברים בהקפה, אז צריכים, כאילו מה שנומד, אני כבר אגדים, שה-30 יום זה 30 יום את צריכה להודיע לי קודם, כי אני רואה את זה בגמרא. כאן זה שנה, צריכה להודיע לי מקודם, כי אני צריכה להתארגן ולאסוף את כל הכספים שאנשים חייבים לי. השפעה גם היחנות של נחתומים ושל צבעים 3 שנים, כי רגילים גם נחתומים שמוכרים לחם וגם צבעים, צובעים, שבעצם מקבלים דברים בהקפה להמון זמן, ולכן צריכים להודיע להם 3 שנים מראש. מה ישנה ימות הגשמים? הגמרא מתחילה עם השאלה, מה ההבדל בין ימות הגשמים, למרות שכבר אמרתי לכם, דחי אגר, אם יש בית בימות הגשמים, אגר לכל ימות הגשמים. בדרך כלל כשאנשים מזכירים, מזכירים לכל התקופה. כאילו, זה מה שהם חושבים. אבל, כאילו שוב, דיברנו על מישהו שמזכיר או סוחר באופן סתמי. כאילו, כן, אני אומרת, גם וגם, כי יש שני צדדים. ההסכם זה בין שניהם. עכשיו, אם זה, אנחנו מניחים שזה לכל התקופה, אז ימות החמה נעמי. תחי אגר איניש ביתה לכל ימות החמה אגר. בדרך כלל, אנשים סוחרים בתים לתקופה מסוימת. אוקיי? למרות שאמרנו סתם 30 יום, אבל עדיין, כאילו, זה בדרך כלל לתקופה. אז מה זה משנה בין ימות הגשמים לימות החמה? אלא בימות הגשמים הניתם, זה לא שכיח בית על המקרא. כי קשה יותר למצוא בתים, וזאת הסיבה. כאילו בקיץ, אז בסדר, יזרקו אותך, אוקיי, קח לך 30 יום, זה בדיוק העניין, יודיעו 30 יום קודם, תחפשי, תמצאי מקום חדש. אבל אם כן, עם הסיפה, בקרחים אחד ימות החמה ואחד ימות הגשמים, 12 חודש, באילו מעלה ליומי שכירות בימות הגשמים, מה פקלה? והמים, הלא שכיח בית על המקרא. אבל רגע, אם הכל תלוי, בעניין הזה, בחורף, קיץ, קשה יותר, קל יותר. אבל אם יש 12 חודש, אז מה אם התחלנו באמצע תקופת הגשמים? אז את יכולה לזרוק אותי בעיר תוך עוד 12 חודש, כן, באמצע תקופת הגשמים. ולומר אליי, זה בדיוק, כן, אם מלאו לו ימי שכירות בימות הגשמים, תראה, היית יכולה להוציא, ולמה? הלא שכיח בית על המקרא. ולכן, כרגע הם מבינים את זה, שאת יכולה לזרוק אותי 12 חודש אחרי שהתחלתי לגור שם. זה בדיוק מה שחשבו. אבל אמר רב יהודה לא להודיע קטני. וכמו שאמרתי קודם, 12 חודש זה צריכה להודיע לי 12 חודש מראש. והאמת היא, הסוגיה הזאת כל כך רלוונטי, כאילו למרות שבצד אחד זה לא בדיוק רלוונטי, כי הדברים שלנו הם קצת שונים, אבל יש כללים הנהוגים בחוזים. כן? כשאני חוזמת על חוטי שכירות בבית, כן? יש משהו שם שכתוב, הבעל הבית יכול להודיע מראש, כן, 60 יום או 30 יום או 90 יום, זה בדיוק העניין. כמה זמן מראש צריך להודיע? אז אם זה בעיר, 12 חודש, כי זה לוקח זמן למצוא בית חדש. אם זה בעיירות, אז תלוי ימות הגשמים, ימות החמה. ואז צריך 30 יום לפני תקופת החגים להודיע, או 30 יום לפני התאריך שרוצים לזרוק אותי, אם זה ימות החמה. וזה מה שנקרא עכשיו, הכי כמה. המזכיר בית לחברו סתם, אין יכול להוציאו בימות הגשמים מחג עד הפסח, אלא אם כן הודיעו 30 יום מעיקרה, לפני התקופה. תנא דינמי הכי, כשאמרו 30,
כן, יש גם ברייתא שאומרת את זה, כשאמרו 30, כשאמרו 12 חודש, לא אמרו אלא להודיע. אז זה מחזק את מה שאמרנו, שרב יהודה טען שזה מדובר להודיע, כפי שאני כבר הסברתי את המשנה כשלמדנו, וכשם שמזכיר צריך להודיע, להודיע, כך סוחר צריך להודיע, וזה באמת מה שמופיע בחוזים, זה לא רק שהמזכיר מודיע מראש, זה גם שהסוחר, אם הסוחר מחליט, אני רוצה לעזוב, זה בדיוק אותו דבר. הרי המזכיר לא ימצא מישהו באמצע תקופת הגשמים להיכנס למקום. אז גם צריך 30 יום לפני אותה תקופה. ואמר לי, יודעת, הן הפתרחנו, מוטבינה, והיא נשמעה לי, כאילו, אם אתה היית אומר לי מראש, היית מוצא מישהו אחר טוב וכן הגון להיות בתוך הבית. אמר רבס, אם נכניס יום אחד בימון הגשמים, אינו יכול להוציא יום מן החג עד הפסח. לא בדיוק ברור מה הוא מחדש כאן, אבל הוא אומר, אם גרת יום אחד בימון הגשמים, ביום הראשון בוא נגיד, הם לא יכולים להוציאו כל התקופה מחג, כן, חג זה סוכות עד פסח, ואז אומרים, והנה 30 יום כמה, אבל רגע, מה, לא כתוב ש 30 יום אפשר, כן? כאילו 30 יום להודיע, אז הכי כמה, אם נכנס יום אחד בימון הגשמים, מהנה 30 יום, אינו יכול להוציאו מן החג ועד הפסח. כאילו, אם נכנס בימון הגשמים, אז מהנה 30, כאילו, מאלו, זה ש-30 יום לפני שהוא נכנס לא הודיעו, ואז הוא גר שם יום אחד, אז כבר אי אפשר להעיף אותו. כל התקופה הזאת מן החג על הפסח. אמר רב הונא, והיא באה לרבות בדמיה מרבה. זה מאוד מעניין. הוא אומר שאם רוצים, אוקיי, ושוב, צריכים לזכור, כי סתם שכירות זה 30 יום. אז קבענו מחיר, אבל המחיר זה תקף ל-30 יום. אם את רוצה בעוד 30 יום, את לא יכולה לזרוק אותי, אבל את יכולה להגיד, אבל אני רוצה לגבות יותר כסף, את יכולה. כי זה לא בדיוק פייר, כן, אבל ככה אומרים את יכולה, אבל אמר רב נחמן היי לינקטי בקופסי דלישב לגלימה, כן, יש שני דרכים להסביר את זה, אני אסביר את זה כפי הערוך שזה פחות גרפי, אומרים לפי הערוך, הבן אדם הזה יכול לתפוס את הבגדים שלו ולהשאיר אותו בלי גלימה, כאילו מה, אני בתוך הבית, אם את מעלה את המחיר אני תקועה לגמרי, זה כאילו להחזיק אותי בבגדים ולקחת את הבגדים ממני. לא צריכה דעייה קרבטה, לא מדובר שהתייקו המחירים בכל המקומות. ולכן, בגלל שההסכם שלנו רק היה ל-30 יום, באמת את יכולה לגבות יותר. אבל זה רק כשהמחירים כבר עלו ממילא, ואין לי, אם הייתי עובר למקום אחר, זה היה אותו דבר. פשיטה נפל לביתה. אמר לי, לא עדיף המיניים. כאן כל מיני דברים מעניינים קורים. את מזכירה לי בית, ואז הבית שלך, שיש לך, נופלת. אז ברור שאת יכולה להגיד לי, אוקיי, זה לא בדיוק ברור בימינו, אבל את יכולה לזרוק אותי מהבית, אפילו בימון הגשמים, ולהגיד, לא עדיף המיני. כאילו, אין לי בית, מה, אז אני אשאיר אותך בבית שלי? לא, את אומרת לי, אופי מכאן. זבנה הוא אורתה, הוא יאבה במתנה. אבל, אם את מחרת את זה, או חורשת את זה, או כאילו, את מתה וזה עובר לילדים, או נתת במתנה, אמלה, לא עדיף המיגב ודעת המיני. אני יכולה להגיד לך, אבל החדש כאן שבא, זה בא במקומכם. אז אתם צריכים לעמוד בתנאים, כפי שהופיע במשנה. זה קרה לי פעם. אני עברתי לגור בבית, ואפילו השקענו קצת כסף בבית, חתמנו על 3 שנים, כאילו אופציה ל3 שנים. ואז, חודש אחרי שנכנסנו, האמא מתה, השאירה את זה לשתי הבנותיה, והם רצו מיד למכור את זה. ואנחנו נכנסנו בסכסוך איתה בעצם. אבל ידענו על העליונה בעצם, ובסוף אנחנו הצלחנו, כי היא לא צדקה, כאילו היא נכנסת במקום האמא, היא חייבת לשמור על כל החוזים שהיו לאמא שלה. היא לא חצתה, והיא ניסתה, כאילו אחר מהחיה ממש, כאילו ניסו לזרוק אותנו משם, אבל לא הצליחו, בדיוק העניין הזה. כללי לברי, אם הוא רוצה לעשות את זה בית לחתנו, לבן שלו שמתחתן, בית כלולים כזה, קוראים לזה חזינה. היה באפשר לא דויי, בילה לא דויי. אם היה זמן מספקת לפני התקופה, כפי שלמדנו במשנה, אז הוא היה יכול להודיע ולזרוק אותו, כאילו, לפי התנאים האפשריים. ולא, אמר לי, לא עדיף המיני, כאילו, הבן שלך, זה שהעברתי את זה לבן, כי הוא מתחתן, זה לא נותן לו אפשרות, אבל לזרוק אותי מהבית. להעיף אותי מהבית. Okay, הוא גברה דזה בן 4 לחם. הוא מחר ספינה מלא יין. לא אשכח דוכתה לאוקווה. Okay, הוא קנה ספינה עם סחורה. Okay, עם סחורה של יין. והוא לא מצא מקום לשים את כל הסחורה. אמר לה, להיעית איתה, סיפור מאוד מעניין, גם אפשר לראות דברים בימינו שדומים. אילי דוכתה לאוגורי, יש לך מקום להזכיר לי שאני אשים את כל זה? אמר לה, לא. היא אומרת, סליחה, אבל אין לי. אז הוא קדשה, אז הוא התחתן איתה. כמו שאנשים מתחתנים, מאחרים, כדי לקבל אזרחות, הוא רצה מקום לשים, אז הוא קידש אותה.
יא בלי דוכת הלילה. אז הוא פתאום היא מצא מקום, ואמרה, כן, אתה יכול להכניס את זה. אז על הביתה, אז הוא הלך לביתו אחרי ששם את כל היין שם, כתב לגיטה, שדר לה, הוא כותב לגט, שולח לאישה, ובזה רוצה לגרש אותה, כי הוא הצליח לקבל את מה שרצה. אז לה, היא אגרש כל מיני ובי, אפיתה ועוד ובשבילה. היא לקחה אנשים חזקים, סבלים, הם הוציאו את כל הסחורה מהבית, שמו את זה ברחוב, כל היין הזה, ואמר רב הונה, ברד רב יהושע, ואז הוא בא ואומר, מה פתאום, איך זרקת את זה? אז אומר לו רב יהושע, רב הונה, ברד רב יהושע, כאשר עשה, כן יעשה לו, כמו לא יושב בראשו, מגיע לו בעצם, הוא ניסה לנצל את העניין ולהתחתן איתה כדי לקבל מקום, אז היא יכולה לזרוק את כל הסחורה שלו ברחוב. עכשיו, לא מבייך עצר, זה לא קיים על האגרה, ולא רק שזה חצר, כאילו בהתחלה היא טענה שאין לה מקום, כי נכון שיש לה מקום, אבל היא לא בדרך כלל מזכירה את זה. אז ברור שבמקרה הזה יכולה להגיד, אני רק נתתי לך כי היינו נשואים או מקודשים, אבל זה שנתת לי גט, כן, אז אנחנו כבר לא. אלא אפילו חצר דקיים על האגרה. אפילו אם זה היה מקום שהיא הייתה מזכירה, והיא הייתה מוכנה להזכיר לאנשים, אבל כאן היא טוענת, אבל לא בשבילך, גם מותר לה להגיד את זה. אמרה לי, לכולי עם אני חלי לא גורי, ולך לא אני חלי דירה, דדמת עליי, כי אריה ארבע. כי אתה היית אצלי כמו אריה עורב, ולך אני לא מוכן להזכיר, ואי אפשר להכריח אותה להשאיר את הציוד אצלה, אפילו אם היא בדרך כלל מזכירה את זה לאנשים. זה, וכאן שימו לב שהתחילו עם הארבע, שזה הספינה, ושימו עם הארבע, שזה אריה עורב. מעניין ספרותית. השפעת אומר שאנחנו מבין של צבעים שלוש שנים, ויש ברית על זה, תנה מפני שהקיפה מרובה, וזה מה שדברנו מקודם, שהם שירים את הדברים בהקפה להמון זמן, עד שמחליחים אנשים לשלם. וכן הם צריכים הודעה מראש של שלוש שנים, כדי שיוכלו לאסוף את כל הכספים המגיעים להם. משנה הבאה, מזכיר בית לחברו. כאן זה ממש כמו חוזה שכירות, אוקיי? מי אחראי על טיפול במה בבית? המזכיר חייב בדלת, בנגר ובמנעול, ובכל דבר שמעשה אומן. זה ברור לפי המשנה, אם זה מעשה אומן, בעל הבית חייב. אם זה לא מעשה אומן, השכיר חייב. אבל דבר שאינו מעשה אומן, השוכר עושה. הזבל, okay, כאן אנחנו מדברים שאנשים, חצר היה לא בדיוק ברור אם זה בבעלות מי שהזכיר. אבל אנשים, כשהיו מגיעים, כי החצר, כאילו היה חצר שהיה משותף כמה אנשים, כן, השאלה אם, או אפילו אם זה חצר דווקא לבית הזה, ואנשים שהיו מגיעים לשוק, לפעמים היו משאירים, הבהמות היו נכנסים לחצרות של אנשים. ואם היו משאירים את הזבל, כאילו התואה שלהם, זה הופך לזבל, זה משהו שבדרך כלל זה הפקר, הם משאירים את זה. למי זה מגיע? לבעל הבית, שהוא בעל החצר, או לסוחר. אז המשנה אומרת, הזבל שבעל הבית, ואין לסוחר אלא ליוצאים מן התנור מן הקיריים בלבד. אם אנשים אחרים השתמשו בתנור, כי זה מה שהיה קורה, ומשאירים את הדברים, כאילו הדברים שהיו משאירים, כן, שאפשר להסיק אותם שוב בתוך התנור, אז הדברים האלו, האפר וזה, הם יכולים לקחת. זה לא שייך לבעל הבית, אבל הזבל כן. תנו רבנן, מזכיר בית, אז הברייתא, הגמרא מתחילה הברייתא, תנו רבנן, מזכיר בית לחברו, מזכיר חייב להעמיד לו דלתות, לפתוח לו חלונות, לחזק לו תקרה, לסמוך לו קורה, וסוחר חייב לעשות לו סולם, לעשות לו מעקה, לעשות לו מרזה ולהתיח את גגו. כנראה, כן, בימינו, רוב אנשים אולי כן לוקחים, תלוי איפה, כן, בארץ יש אנשים שיודעים לעשות דברים אלו בעצמם, בחוץ לארץ הרבה פחות, גם בארץ יש הרבה אנשים שהיו מביאים מעשה אומן לעשות כאלה דברים, אבל בהם כנראה שלא. פעם הנה מרב שש, מזוזה על מי, כמה מגיעים לסוגיית מזוזה? אז מזוזה, מה פתאום? איך שואלים על מזוזה? כן, ואולי כל אחד ששוכיר דירה או מזכיר דירה יודע את זה, אמר רב משש, המזוזה חובת הדרי, זה החובה על מי שגר שם. אלא מקום מזוזה על מי. לחצוב מקום בתוך הקיר, בתוך המשקוף, שאפשר להכניס את המזוזה. אמר לו רב שש את הניטוע, דבר שאין מעשה אומן, הסוחר עושהו. והעינני, לא מעשה אומן הוא. למה זה לא מעשה אומן? כאילו אם זה עשוי מאבן, מה זה? לחצוב אבן זה דווקא מעשה אומן. אז אפשר הוא בגוף תדקניה. אפשר, רשי אומר אפילו לתלות את זה בקנה, אז יש מחלוקת מעניינת, האם באמת אפשר לתלות מזוזה בצורה הראית, יש כאלה שאומרים לא, מה פתאום, זה לא כמו רשי אומר, אלא אפשר להדביק כאן בצורה שזה יציב יותר, וזה לא מעשה אומן, ולכן זה על הסוחר. אוקיי, אז זה הדף שלנו, התחלנו עם השתף נהר זיתה, ראינו את העניין של האורלה, ואיך מי שזה נמצא אצלו יכול לטעון, איזה טיעונים יכולים לטעון, ראינו שתי שיטות במאמר ריש לקיש, משם הגענו למה שרבי ירמיה אמר,
בגלל שזה משום יישוב ארץ ישראל, שאי אפשר להוציא את זה מהקרקע, ביום יום הזה צריכה מישהו חשוב. מזה הגענו לעוד נושא לגבי קבלנות מן הנוכרים, וגם היו לנו שתי הבנות להבין את הסיפור הזה, ונגמר דברי רבי יוחנן שוב, שלמה קונסים מי שהנוכרי תפס את הקרקע שלו, וגם רבי ירמיה אמר אותו דבר. אז דיברנו על מי שיורד לתוך שדה חברו ונטעה, או מי שבנה בית, מה עושים, ולמדנו על המשכיר, מה תקופת הסחירות, מתי אפשר לזרוק מישהו, ומשם עברנו לכל מיני עניינים בקשר לעניין הזה, ומתי אפשר לזרוק מישהו שגר בבית, כן, איזה טיעונים מתקבלים, איזה לא, ומשם הגענו למי אחראי מה לתקן או לבנות בתוך בית שמזכירים. ובזה סיימנו להיום, נאחל לכולם שבת שלום ושבוע טוב.